שלום, אני לישה סטרלינג ואנחנו ב-ISOC IL 2009. אז אתה יכול להגיד לנו קצת על החברה של גיימינג שלך ומה אתם עושים? לפני 5 שנים הקמנו את Invasion Interactive, חברה שמפתחת משחקי מחשב. פיתחנו את Rising Eagle, משחק First Person Shooter Multiplayer של לוחמה תחיר עתידנית. את המשחק הזה הפצנו חינם באינטרנט להורדה וגיימפליי. המשחק עצמו נתמך על ידי פרסומות של חברת IGA Worldwide. וזהו, יש סיפור שלם מאחורי זה. ואנחנו היום כאן, המשחק עצמו עדיין רץ ברשת, ועומד לעבור כל מיני תהליכים, אני מקווה שיהיה בסדר בעתיד. נכון לעכשיו אנחנו בעצם סגרנו את הצוות שהיה לנו, ואנחנו מתחילים בדרך חדשה, ואני מקווה שהפעם יהיה מאוד מאוד מוצלח. יש לנו את כל הלקחים של פעם שעברה. אתה יכול להגיד לנו קצת על השיעורים תוכנת שעבר, ה-Rising Eagle, מה למדו עם זה ומה אתם יכולים להגיד לפותחים של גיימס פה בישראל שצריכים לדעת? אני חושב שאחד הדברים החשובים ביותר, חוץ מלתכנן את הכל בצורה מאוד ברורה, מההתחלה עד הסוף, ולא להשאיר כמה שפחות לצ'אנס, כמה שיותר מתוכנן, זה להתאים את הפרויקטים שאתם רוצים לעשות לריסורסים, ליכולות שיש לכם. יכולות בגדול הן בדרך כלל זמן, אנשים וכסף. ולהתאים את זה, לא לנסות לעשות דברים שהם over ambitious כשאין לך את הריסורסים. מצד שני, לא לעשות פחות מדי כי אתה מפחד. אחד הדרכים להתמודד עם זה, כי אם בן אדם לא עשה את זה לפני, זה להקיף את עצמך במקצוען. האמת היא כשאנחנו יצאנו לדרך לא היה מי לדבר. קצת בעייתי. אז פשוט יצאנו לדרך. אבל היום יש מי לדבר בארץ. אירועים כמו אלה, חשוב להגיע אליהם, להכיר אנשים, לעניין אותם, אני עושה ככה. בסך הכל רוב האנשים מאוד נחמדים, מאוד רוצים לעזור. לנצל לטובה את העניין הזה של תעשיית המשחקים בארץ היא מאוד צעירה. כשתעשייה מאוד צעירה, אז יש הרבה רצון טוב. כשתעשייה היא גדולה וזה ביג בקס, זה הכסף גדול, אז כבר אין רצון טוב, כל כך הרבה אנשים. אבל כשזה יקרה עוד ספרטני, פשוט, אז המון אנשים רוצים לעזור, המון אנשים רוצים שזה יקרה, המון אנשים רוצים להיות מעורבים בסיפור הצלחה. מה אתה רואה בשיווק של חברות משחקים פה בישראל? הם מאנשים צעירים שהם גם גיימרים, או הם מאנשים כבר יותר מבוגרים שרואים שזאת opportunity טובה? גם וגם, וטוב שכך. הצעירים מביאים איתם רעיונות טובים והתלהבות ויכולת להוציא המון אנרגיה בתהליך. בעיקר את האנרגיה שלהם. המון התלהבות. והמבוגרים מביאים איתם המון ניסיון, וקשרים לכסף, וקשרים לאנשים, וקשרים לחברות. ואתה צריך את שניהם בשביל להצליח בדרך כלל. גם אפל קיבלו השקעות מאנשים מבוגרים מהם בהרבה, גם מייקרוסופט קיבלו השקעות מאנשים בתחילת הדרך. הם הביאו את הפשן, את הוויז'ן, ואת היכולת לבצע. והאנשים המבוגרים הביאו אותם, מה שהם מביאים. הביאו את הניסיון, את חוכמת החיים שלהם, את הכסף, את הקשרים. זה לא קם, גוגל, אותו דבר. הם ליוו אותם אנשים מאוד מנוסים. בהתחלה הצעירים עושים המון רעש. אם הזקנים רוצים ואין את הצעירים, שום דבר לא יקרה. בדרך כלל. אם יש את הצעירים ואין את הזקנים, אולי משהו יקרה. כי הצעירים, יש להם כל כך הרבה אנרגיה לעשות, אז פתאום משהו יכול לתפוס. ויראלי וזה יכול לתפוס. אבל כשיש את שני החלקים ביחד, הסיכוי הוא מקסימלי, ולשמחתי הרבה סוף בארץ זה מגיע לנקודה הזאת. עוד פעם, כשאנחנו התחלנו, היה רק את הצעירים. אבל ככה למדו מה שיודעים עכשיו ויכולים לעשות משהו. עכשיו אני זקן צעיר. כן. גם וגם.
כן, אז יש משהו עוד שרוצה להגיד לאנשים שלא שאלתי או משהו? בהצלחה. תודה רבה.